זמן בלגן, עם בת אל אליאב. שלום לכולם, ברוכים הבאים לפרק נוסף של זמן בלגן. והיום אני רוצה לדבר על נושא שהוא מאוד משמעותי, וזה בעצם ההשפעה של השינה על הסדר בבית. והנושא הזה בעצם מגיע אליי מתוך ליווי של נשים ששיתפו אותי שהן לא הולכות לישון בזמן, ואז הן קמות מאוד עייפות, וקורה שם משהו סביב כל ההקשר הזה של השינה והבית, וחשוב לי לדבר על הדברים, ואני מקווה שזה יהיה לכם מועיל ומשמעותי. אז קודם כל אנחנו נתחיל מזה שחשוב שכל אחד עם עצמו יבחן כמה שעות שינה הוא צריך כדי לתפקד כמו שצריך. יש כאלה שמתאים להם 6 שעות שינה, כמוני, זה מספיק להם. ויש כאלה שצריכים 8, יש כאלה שצריכים יותר. אז קודם כל להתחיל מזה, כמה שעות שינה אנחנו צריכים כדי שנוכל לנהל את הבית כמו שצריך, באנרגיה, בצורה יעילה, בצורה פרקטית וטובה, במהלך השגרה. ואז כדי שנשען את השעות שינה שלנו, את הסך שעות שינה שאנחנו צריכים, אז זה בעצם אומר שהיום שלנו צריך להיות מנוצל ומנועל כמו שצריך. אם עכשיו אני רוצה ללכת לישון בשעה 10:30, אז אני צריכה לוודא שעד 10:30 אני מסיימת עם כל המשימות שחשובות לי, כדי שאני אחרי זה לא אקום בלחץ לסיים את כל מה שלא עשיתי אתמול, של דברים שמבחינתי הם דחופים, ואז כל היום בעצם מתחיל להשתבש. אז אנחנו בעצם מבינים שיש קשר הדוק בין ניהול זמן לשעות השינה שלנו. אם אנחנו רוצים לישון את הסך שעות שאנחנו צריכים, חשוב לנהל בעצם את הזמן כמו שצריך. שאנחנו ממש נהיה במודע מה אנחנו עושים במהלך היום, מה אנחנו צריכים לעשות במהלך היום, ומה קורה מתי, כדי שנוכל לשכב, לישון בשעה שאנחנו רוצים. מעבר לבדיקה הזו הפנימית עם עצמנו, מה אנחנו עושים במהלך היום ואיך הזמן שלנו יהיה מנוצל כמו שצריך, בעצם חשוב לבחון מתי אנחנו צריכים לקום. כי אם אנחנו צריכים לקום בשעה 6:30, ואנחנו רוצים לישון 6 שעות, אז אנחנו צריכים לשכב לישון מינימום ב-12:30. ואם אנחנו צריכים לקום ב-7:30, אוקיי? זאת אומרת, צריכים ממש לבחון גם את העניין הזה. גם מתי אנחנו צריכים לשכב לישון כדי לישון כמו שצריך, ומתי אנחנו צריכים לקום. אז את שני הדברים האלה חייב לבחון בצורה טובה ועקבית לאורך זמן, כדי שבאמת אנחנו נתחיל את היום בזמן, ולא נגיע למצב שבגלל שאנחנו עייפים, לא קמנו בזמן שאנחנו צריכים, וכל היום אחרי זה משתבש. ואין דבר יותר מעצבן מזה, שאנחנו רוצים שהיום שלנו יהיה מנוצל, אבל התחלנו אותו מאוחר, ואז הכל באמת מתחיל להתעכב, להשתבש, ואנחנו כבר באווירה כזאת של לא יצא כלום מהיום הזה. אז כדי שזה יקרה, חשוב לשים לב לזה, ולבחון גם את השעת שינה, וגם את השעת קימה, מתי אנחנו צריכים לקום, כדי שנספיק להתארגן כמו שצריך למה שאנחנו צריכים. עכשיו, אם כבר עשינו את זה, השלב הבא זה בעצם לבחון מה מעכב אותנו מללכת לישון. וכשאני בשיח עם נשים שאני מלווה, הרבה פעמים עולה בעצם המקום הזה, שבלילה יש פתאום שקט. והשקט הזה הוא כל כך כיף, והוא כזה ממלא, שאנחנו בעצם ממשיכים עוד ועוד ועוד, לגלול על הנייד אולי, לקרוא ספר, לראות סרט, כל אחד ומה שהוא אוהב, ואז מגיעים למצב שאופס, עברנו את שעת השינה שלנו בהרבה,
ואז קמים מאוחר, או קמים מאוד עייפים. אז חשוב לשים לב לזה, שמצד אחד יהיה לנו את המקום הזה של הזמן לעצמנו, אם אנחנו צריכים אותו, זה ממש חשוב, משמעותי, וזה בסדר שיהיה לנו את הזמן הזה, שהוא זמן של סתם, פשוט זמן של סתם, של כיף, שאין לנו איזושהי משימה מוגדרת או יעד מוגדר, אלא פשוט זמן של כיף עם עצמנו, או זמן של כיף עם בן הזוג, אבל חייב שזה יהיה מוגדר. פשוט חייב להחליט על שעת העוצר הזאת, כדי שלא נגרור את זה יותר מדי. אז אפשר בעצם שיהיה לנו את הזמן כיף הזה, אבל שהוא יהיה עם זמן מוגדר. ואם באמת יש עוד דברים, אוקיי? בהתנהלות עצמה, אם יש עוד דברים שבגללם אנחנו באמת לא הולכים לישון בזמן, אז לבחון מה הם. ואז באמת לראות איך אפשר לטפל בזה כמה שיותר בצורה יעילה. לדוגמה, אם מישהי אמרה לי, אני לא יכולה ללכת לישון אם הכיורים לא ריקים במטבח. אז צריך לבחון האם באמת רק היא תהיה אחראית על השטיפת כלים, אולי בעלה יכול, אולי אחד מהילדים יכול, ואז באמת לראות איך זה יעבוד, כדי שבאמת היא תוכל לשכב לישון בזמן, ושזה לא יעכב אותה. אם יש משימות בעבודה, שאנחנו לא מגיעים אליהם במהלך היום, אלא רק בלילה, אז לראות איך אנחנו עובדים עם הלו"ז שלנו בצורה מדויקת, כדי שנסיים את המשימות האלו עד שעת השינה שלנו. שזה ממש יהיה לנו כל הזמן מול העיניים. מתי אנחנו רוצים לישון, מתי אנחנו רוצים לקום, ולעבוד על זה. עכשיו, המון פעמים קורה שלמרות שמאוד מאוד רצינו, זה נגרר ונמשך, והיו כל מיני בלתמים, וקורים דברים פתאום במציאות, וזה חשוב מאוד לדעת שזה הגיוני. אי אפשר שאנחנו נהיה כמו רובוט, וכל הזמן נפעל על אותו סיסטם. יש רגעים שהמציאות לא הולכת כמו שתכננו, ויש רגעים שזה לא קרה בדיוק ככה, ולא הלכנו לישון בדיוק בשעה שקבענו, והלכנו לישון שעה אחרי, זה קורה. להיות מול עצמנו בעצם בחמלה, שהחיים הם דבר דינמי, ואנחנו לא יכולים כל הזמן להתמיד בצורה מושלמת בהכל. אז אם באמת מישהו הציב לעצמו יעד, אבל לא עמד בו, זה לא אומר שהוא לא בסדר, וגם זה לא אומר שזה לא יעבוד. זה פשוט אומר שאנחנו בדרך, ובדרך יש גם נפילות ועצירות ובלתמים, וזה הגיוני. לדוגמה, אמרה לי מישהי באמת שליוויתי אותה, שהבן שלה מגיע הביתה בשעות ככה 10:30 ואילך, והיא מאוד רוצה לדבר איתו, וזה ממש חשוב לה, והיא יודעת שאם זה לא קורה מאוחר בלילה, זה פשוט לא קורה. אז באותם ימים שהוא מגיע מאוחר, והיא רוצה מאוד שיהיה את השיח הזה ביניהם, אז היא יודעת שביום הזה היא מנסה לנצל את הזמן כמה שיותר בטוב, כדי שלא יישארו לה משימות אחרי הזמן שיח ביניהם, והיא יודעת מראש שיום אחרי, אז היום שלה יהיה טיפה יותר הפוך, כי היא תהיה טיפה יותר יפה, אבל זה על המשתלם. זאת אומרת, יש פה איזושהי גמישות כללית שאנחנו צריכים לדעת, שזה לא יעבוד תמיד חלק, אבל לפחות יש לנו את האופק הזה מול העיניים, ואת הקו הברור שאנחנו רוצים שהוא יהיה חלק מהלו"ז שלנו. עוד נקודה נוספת בהקשר לשינה, זה באמת לנסות להניח את הנייד מחוץ לחדר השינה. זה יכול מאוד להועיל אם אנחנו רוצים לשכב לישון בזמן. כי ברגע שהנייד לידינו, זה מאוד מאתגר. ברגע שאנחנו במצב שכיבה, אנחנו במצב שהגוף רפוי, אנחנו במצב שאנחנו לא ממש עכשיו ברצון לקום מהסמיכה או לקום מהמיטה, ולשים את הדברים האחרים מחוץ לחדר, על עדיף מראש, פשוט שיהיה לנו כלל,
להניח את הנייד מחוץ לחדר השינה, ואז כנראה שנשכב לישון הרבה יותר מוקדם. כי אני גם יודעת על עצמי, ברגע שהוא צמוד אליי, אני ישר גוללת עוד טיפה, ואופס, שעה וחצי כבר הייתי בגלילה, בלי לשים לב, ואני נשכבת לישון יותר מאוחר. אז זה גם חשוב לשים לב לזה, ולנסות לראות אם זה טוב עבורכם. ואני רוצה לשתף בסיפור שהיה לי, באמת שמבחינתי היה ככה מאוד מאוד חזק, שהייתה מישהי שאמרה לי, אני רוצה לקום כל יום ב5:30. שעד השעה 7, שאני מתחילה כבר התארגנות עם הילדים, אני אספיק לעשות ריצה, אני אספיק זמן תפילה, אני אספיק לאכול, ואני אתארגן עם עצמי בנחת. וזה היה באמת יעד מאוד מאוד גדול שהיא הציבה לעצמה. היא לא עשתה את זה מעולם. היא כבר שנים רגילה לקום מאוחר, וזה מאוד מאתגר אותה. והיא החליטה ללכת לצד הקיצון, כי באמת הרגישה שזה יעשה לה המון טוב. ועבדנו על זה ממש ברמה יומית, וכל פעם עשינו באמת בדיקה איך הולך עם זה ואיך מתקדם. וזה עשה לה מאוד מאוד טוב, והיא התמידה בזה יום אחרי יום למשך תקופה, עד שזה נהיה לה הרגל. אז זה מבחינתי גם איזשהו יעד אפשרי, זאת אומרת, להחליט שאנחנו רוצים להתחיל את היום מוקדם, כדי שאנחנו נתחיל אותו הרבה יותר ברוגע ובמיקוד, ואז זה באמת אומר שאנחנו צריכים ללכת לישון די מוקדם. אז יש פה בעצם את הרווח ואת ההפסד. ההפסד הוא שבערב יש לנו הרבה פחות זמן, באמת לשאר המשימות, אין לנו עכשיו אפשרות להיות בזמן איכות מאוד מאוד ארוך עם בן הזוג, עם הבנים, עם הבנות שלנו, אבל מצד שני אנחנו מתחילים את היום אחרת לגמרי ומספיקים הרבה יותר. אז צריך באמת לראות עם עצמנו, האם אולי זה גם גישה שיכולה ככה שזה יהיה לנו באמת מועיל ומשמעותי להתחיל את היום הרבה יותר מוקדם, ואז באמת להרגיש שניצלנו אותו במקסימום. אבל זה היה מאוד חזק לראות איך היעד הזה שהיא הציבה, שהיה לה ברור שהוא גם יהיה טוב עבורה, פשוט התמידה בו וזה הצליח לה, והיא עשתה שינוי באמת של 180 מעלות בהקשר הזה. ועבורי זה רק הביא לי באמת את המקום הזה של החוזק בהקשר הזה, שזה אפשרי. זאת אומרת, גם אם התרגלנו לשכב לישון מאוד מאוחר, גם אם התרגלנו שכל הבוקר שלנו הפוך, גם אם התרגלנו שאנחנו גוללים שעות או עושים דברים אחרים עד השעות הקטנות של הלילה, כי זה כיף לנו, כי זה מרגיע אותנו, כי זה הזמן של השקט, עדיין אפשר ליצור שינוי אם אנחנו רוצים בכך. כשיש לנו מטרה מול העיניים, זה פשוט יעבוד. כשהדברים נהיים חלק מהשגרה, אז הם נהיים חלק מהשגרה. וכשזה נהיה איזשהו יעד כזה רחוק, אולי אני אגיע לזה מתישהו, כשהילדים יגדלו, כשאני אשנה עבודה, כשאני אהיה בפנסיה, אז זה נחמד. אבל אם אנחנו רוצים להגיע לאיזשהו יעד, פשוט להציב לעצמנו את המטרה הזו, זה באמת אפשרי. לשכב לישון בזמן, לקום יותר מוקדם, ולהרגיש שבעצם מצד אחד הבאנו את המקום הזה לעצמנו, וישנו באמת את הסך שעות שאנחנו צריכים, ומצד שני באמת היום שלנו היה כמה שיותר מנועל ומנוצל, וזו תחושה באמת מספקת ומדהימה. אני אגיד על עצמי שאני כבר במשך כמה שנים טובות קמה ב6:30, ובאמת בזמן הזה, עד שהילדים מתארגנים וכולי, אני באמת מספיקה כל מיני משימות שעבורי הן קריטיות, וזה עושה לי המון טוב. עכשיו, מי שבאמת מרגיש שהוא ניסה המון פעמים, וזה לא עבד לו,
ועדיין השעות שינה מאוד מאוחרות, לא כמו שהוא רוצה, יש עוד כל מיני שיטות שאפשר לנסות. שיטה אחת זה להתחייב למישהו מבחוץ. ממש להתחייב למישהו חיצוני, שזה מה שאני עושה עם נשים שאני מלווה. להתחייב למישהו חיצוני שאנחנו עושים את זה. אני נשכבת לישון בשעה X. כשמתחייבים למישהו חיצוני, זה לרוב עובד, כי אנחנו מרגישים מולו איזושהי חובה כזאת, אני רוצה לעמוד במילה שלי, ואז זה באמת קורה. זאת דרך אחת. דרך נוספת זה להכין לעצמנו איזשהו לוח, באמת עם ימים וזמנים ברמה שבועית, ולנסות לעשות לעצמנו את הסימון הזה, סימון V, או איך שזה מתאים לנו, עם כוכב, מדבקה, לב, סמיילי, שהצלחנו לעשות את זה יום אחרי יום, ואז לאט זה נהיה חלק מהשגרה. אפשרות נוספת, זה באמת לחשוב על השעון מעורר שיהיה לנו הכי יעיל, אם יש לנו שעון מעורר שהוא די רגוע, לנסות שעון מעורר שהוא די קצבי, לנסות אולי לשים שיר, שאנחנו יודעים שאם השיר הזה יעבוד, אז אנחנו ישר נקום ונתחיל את היום. לחשוב באמת על הדרך הכי טובה בהקשר הזה עבורנו. אצלנו באמת הבן שלנו שם לו שיר שהוא ככה מאוד אוהב, וזה ישר מאיר אותו, מקפיץ אותו, זה עושה לו מאוד טוב. משהו שאני עושה, שאני שמה את הנייד בעצם בסלון, ואז אני חייבת לקום, לכבות את השעון המעורר, כי הוא מאוד מאוד מעצבן, ואז אני כבר קמה לגמרי. אז באמת, כל אחד יכול לבחור לו את הדרך שמתאימה לו, ואם לא מצאנו, אז לחפש עוד דרכים. זאת אומרת, אם זה חשוב לנו באמת, לשכב לישון בזמן, ולישון כמו שצריך, לא לוותר על זה. עכשיו, זה מדהים לראות עד כמה זה משפיע על הסידור של הבית. כי ברגע שאנחנו עייפים, אנחנו לא מתנהלים ביעילות בכלל. אנחנו נמרחים עם כל העשייה. וכל משימה שהייתה יכולה להיות משימה של 10 דקות, יכולה להיות משימה של 2 שעות, כי באמת הגוף לא מסוגל. הגוף לא מסוגל להתנהל כמו שצריך, כי אין לו את האנרגיה. ובכל פעם שאנחנו באמת מנסים בכוח לישון קצת שעות ולהתנהל כמו שצריך, אנחנו פשוט רואים שזה לא עובד, זה לא עובד בשטח. וזה גם משהו שיכול ככה לתת לנו מוטיבציה לא לוותר על היעד הזה ולשכב לישון בזמן. כי אנחנו באמת רוצים להספיק כמה שיותר משימות במהלך היום. אנחנו רוצים לדעת שעשינו את כל מה שיכולנו כדי שנוכל לסיים את כל המשימות שאנחנו צריכים, בבית, בעבודה ובכלל. וזה פשוט לא אפשרי כשאין לנו את סך שעות שאנחנו צריכים כדי להתנהל כמו שצריך. אנחנו חייבים אנרגיה, פשוט חייבים את הדרייב הזה, את הבוסט הזה של השעות שינה. אז כל הזמן שאנחנו כזה בנסיגה בהקשר הזה, להזכיר לעצמנו, לא לוותר על זה, עד כמה זה משמעותי, עד כמה זה עושה טוב, עד כמה זה מחזק, עד כמה זה שווה לזה, כי אנחנו קמים אחרת לגמרי. ואם קרה שקמנו באמת עייפים, ואנחנו רואים שאנחנו בלי אנרגיות, אז לנסות לבחון את האפשרות, האם יש לנו אפשרות עכשיו לשכב לישון. אם זה מול העבודה, לראות אם אנחנו יכולים להגיע טיפה יותר מאוחר. אם זה בבית, לבחון אם בן הזוג יכול להיות עם הילדים ואנחנו הולכים שנייה לישון. לראות מה אפשר לשנות בלוז שלנו היום ספציפית כדי שנוכל לישון כמו שצריך. כי עוד שעה של שינה יכולה מאוד להשפיע. ואם באמת זה לא אפשרי, אז כן, אנחנו חייבים להתנהל עם גוף עייף, וזה הרבה פחות עדיף. אבל אם זה כן אפשרי בצורה כלשהי, אז כמובן שזה עדיף לחזור לישון עוד קצת ולקום כמו שאנחנו רוצים. אני רוצה לשתף בעוד מקרה שהיה לי עם לקוחה שאמרה לי, בכל פעם אני רוצה לישון מוקדם, ואז כשאני מתחילה,
את הזמן הזה עם עצמי, את הזמן בריחה, כביכול, אני מוצאת את כל התירוצים בעולם, למה לשכב לישון מאוחר יהיה בסדר. וזה ממש מונע ממני להתקדם. פשוט פתאום המוח שלי מתחיל כספק מלא תירוצים, למה זה יהיה בסדר, למה זה בסדר. וכל הזמן מול זה במאבק. אז מה שהצעתי לה, ואני מציעה גם פה, זה כשמגיעים באמת כל התירוצים המעולים האלה, למה לשכב לישון מאוחר, אז מולם להביא את כל הסיבות, למה לשכב לישון עכשיו זה באמת הדרך הכי נכונה. ומה שאפשר לעשות זה להחליט שאת הזמן הזה עם עצמי שאני ממש צריכה, אני אקבע לי במשך היום. אם זה יכול להיות בשעה עד שהילדים באים הביתה. אם זה יכול להיות זמן כלשהו שעכשיו אני אצא מהבית ובעלי הגדולים יהיו עם הקטנים כדי שיהיה לי את הזמן הזה עם עצמי. או אם אני מחליטה שהילדים בערב הם ישנו בזמן כדי שיהיה לי את הזמן הזה עם עצמי לא מאוחר אלא יחסית מוקדם בשעה 9 ולא בשעה 1 בלילה, אז אני אעשה הכל כדי שזה יקרה. זאת אומרת, זה לא שזה או הכל או כלום. זה לא, אם לא עשינו את זה בלילה בשעות מאוחרות, זה לא יכול להיות בהמשך היום. אולי זה כן. בסופו של דבר, כמו שאמרתי מקודם, זה להיות עם ראש פתוח לכל האפשרויות שיכולות להיות, כדי שנוכל לעמוד ביעד הזה, לישון כמו שצריך. ואני חושבת שזה גם שדר מאוד חזק בתור הורים, כי כשאנחנו נשכבים לישון בזמן, ואנחנו באים בשדר מאוד מאוד ברור, מול הילדים שלנו, שזה חשוב לישון בזמן, ושעות השינה שלנו זה משהו שהוא הכרחי לבריאות הפיזית שלנו, לבריאות הנפש שלנו, אז זה אומר גם המון עבורם. כי אם אנחנו אומרים להם, לכו לישון בזמן, ואנחנו לא ישנים בזמן, ואנחנו לא ישנים כמו שצריך, אז כבר יש פה איזשהו קצר, כן? צריך שהשדר יהיה אחיד. אם אני מאמינה בזה ששעות שינה כמו שצריך זה משמעותי, ואני אומרת את זה אליהם, אז גם אני צריכה לעמוד ביעד הזה עד כמה שניתן. אז באמת לנסות לראות את כל האפשרויות כדי שנוכל להתמיד בזה, כדי שזה יהיה לנו כמה שיותר קל, כדי שזה יהפוך להיות חלק מהשגרה. ואני אגיד עוד דבר מאוד חשוב למי שיש להם בבית קטנים שקמים בלילה, אז זה ברור שחייב לשכב לישון יחסית מוקדם. כי אם יש לנו תינוק שקם פעם בשעה, או קם פעם בשעתיים, או ער פתאום בלילה למשך שעה וחצי, כי יש לו כאבים, או לא יודעת, אז באמת חשוב מאוד שנלך לישון בזמן, שנלך לישון יחסית מוקדם, כדי שנשאר את הסך שעות הסביר שאנחנו צריכים. לא לוותר על זה, במיוחד כשיש ילדים מאוד קטנים, והשינה שלנו היא לא ברצף בכלל. אז חשוב לשים לב גם לזה, וזה ממש כמו מין כזה פאזל, שברגע שהחלק הזה במקום, גם החלק הזה מתחבר, והחלק הזה מתחבר, וזה משפיע לנו על כל היום שלנו, על כל הווייב שלנו במהלך היום, אנחנו באנרגיות אחרות לגמרי כשאנחנו ישנים טוב. אז לסיכום התחלנו באמת מזה שחשוב לבחון כמה שעות שינה אנחנו צריכים, לשים לב מתי השעת עוצר שלנו, מתי אנחנו צריכים לישון, כדי שנשען את הסך שעות שאנחנו צריכים, לבחון מתי אנחנו צריכים לקום, ולפי זה לראות אם הסך שעות הוא טוב עבורנו, לבחון באמת האם יש מישהו עם בחוץ שיכול לעזור לנו, לתמוך בנו, כדי שזה באמת יקרה, ולהתמיד בזה יום אחרי יום, כדי שזה יהפוך להיות חלק מהשגרה. ולהזכיר לעצמנו כל הזמן שזה שווה לזה. לפעמים זה מרגיש מאוד שולי,
בסדר, ישנתי עוד שעה, ישנתי פחות, לא משנה, אני אקום איכשהו, אבל בסופו של דבר בעומק אנחנו יודעים שזה לא ככה. חשוב לישון כמו שצריך, זה משפיע לנו על כל ההתנהלות, זה עושה לנו רק טוב, וזה באמת מדהים איך אנחנו אנשים אחרים לגמרי, אם אנחנו ישנים כמו שצריך, ואני באמת מודה לכל האנשים שאני מלווה, שהביאו לי את פתאום איזה מול העיניים, עד כמה זה נושא משמעותי, שזה לא פשוט לישון בזמן, ויש לנו מלא הסחות דעת ומשימות ועניינים, אבל בסופו של דבר זה יעד שהוא משמעותי, שהוא חשוב עבורנו, אז אני מקווה שנגעתי פה במישהו, הועלתי גם בהקשר הזה, והלוואי שתהיה לנו באמת שינה טובה ורציפה, ושבאמת נלך לישון בלי דאגות ובלב שקט, ושבאמת ככה ניתן לעצמנו את המקום הזה של שינה כמו שצריך, שינה מדויקת, שינה טובה, כל אחד עבור עצמו, כדי שנוכל להתנהל בצורה כמה שיותר יעילה ופרקטית, ושנרגיש שניצלנו את היום שלנו כמו שצריך, והיינו ככה בווייב חיובי וטוב. ותודה לכם שהייתם איתי גם בפרק הזה, ונתראה בפרקים הבאים.